המהרש"ל היום זה י"ב כסלו, והספרים, יש לו הרבה ספרים, ויש לו ים של שלמה. אז הוא כותב שם בצורה הכי ברורה, כל זאת כתבתי כאשר הראוני מן השמיים. עכשיו, מי שלא קיבל מאיתנו את הספרים נפלאות הצדיקים, יכול לפנות אלינו ולקבל אותם. אז הרב חיים קניבסקי, זכר צדיק וקדוש לברכה, הוא סיפר סיפור מהמהרש"ל. מה הוא סיפר? הוא סיפר שהמהרש"ל שילם כסף לאחד התלמידים שלו, שכל פעם שהוא עושה משהו שנראה לאותו תלמיד שהוא לא על פי ההלכה, הוא צריך להוכיח את הרב, להוכיח את הרב שלו, משלם לו על זה כסף. ופעם אחת לפני התפילה, לפני תפילת שחרית, המהרש"ל הקדוש איחר לתפילת שחרית. למה? כי הוא למד גמרא עם תוספות והתקשה בתוספות, והוא איחר הרבה מאוד. וכשהוא נכנס לבית המדרש, אז התלמיד לא ניגש אליו להגיד לו למה איחרת. אז אחרי התפילה, המהרש"ל קרא לתלמיד ואמר לו, אני משלם לך שתגיד לי, מה, איחרתי לתפילה, אתה לא בא להוכיח אותי? אז הוא אומר, באמת רציתי לבוא להוכיח אותך, אבל איך שנכנסת לבית הכנסת, ראיתי שני סקנים לידך, דורי פנים, אז לא רציתי לבייש אותך לפניהם, אז לא אמרתי כלום. אמר לו, צדקת, אלה היו בעלי התוספות שבאו ללוות אותי בגלל ש... עמלתי בדבריהם זמן רב עד שישבתי אותם. אז היה הצדיק רבי נוח מאורודיץ', בנו של הצדיק רבי שלמה חיים מקוידינוב. אז הוא סיפר מעשה כזה. המרשל היה גדול הדור של הדור שלו. הוא היה בזמן האריזל. והוא... לא החזיק מהאריזל, הוא חשב שכל הכוחות של האריזל הם לא מהקדושה. אז עכשיו שני סיפורים על הנושא הזה של המהרש"ל עם האריזל. אז כמו שאמרנו שרבי שלמה חיים מקוידינוב קיבל מאבותיו סיפור. כי המהרש"ל כאשר שמע נפלאות האריזל, לא האמין שפועל בכוחות דקדושה עליונה. רק חשב שהוא עושה זאת בכוחות הסיטרא אחרא. אז שלום. ועל כן הוחלט אצלו להחרים את האריזל. אתם תארים מי היה המהרש"ל? שהוא כמעט החרים את האריזל? ואת הנמשכים אחריו. כאשר נודע זאת לאריזל, ציווה לתלמידיו, רבי חיים ויטל ורבי ישראל סרוג, שיסעו ללובלין להראות לו שצדיקים הם. ועוד אמר להם שבעד זה נותן להם אולי מתנה, בגלל שאתם נוסעים למהרש"ל להגן על האריזל, אז הוא ייתן להם מתנה. מה המתנה? וגילה להם איך שיש בכל דור ודור משיח בן יוסף ומשיח בן דוד. מי היה משיח בן יוסף? מי היה משיח בן יוסף? אנחנו קוראים בנפלאות הצדיקים, אמרנו קודם, עמוד 269. נפלאות הצדיקים א', עמוד 269. אז מי היה משיח בן יוסף של הדור שלו? האריזל. אז מה נשאר? משיח בן דוד. אז הוא אמר להם, האריזל לרבי חיים ויטל ולרבי ישראל סרוג, שהוא נותן להם מתנה לפגוש את המשיח בן דוד. משיח בן יוסף הם התלמידים שלו. ואם אין הדור,
שיש בכל דור ודור משיח בן יוסף ומשיח בן דוד, ואם אין הדור זוכה מת המשיח ונולד אחר על מקומו. ואתה משיח בן דוד שבדור הוא בעיר טיסוויץ', לא רחוק מלובלין. שמו אליקים בן רבי שמואל. ותיסו לשם ותראו אותו. איך הם נסו? רבי חיים ויטל ורבי ישראל סרוג, איך הם נסו לפולין מצפת עם ענן. ענן, כמו שהיה במדבר, ענני שמיה. כמו שנסו להביא את ה... כמו שנסו להביא את ה... את האתרוגים מהמדבר לקלבריה, אז משה רבנו שלח שליחים לקלבריה ביוון להביא את ה... להביא את ה... את האתרוגים עם עננים. אז הם בא... עם עננים, הם נסו עם ענן. וישבו עליו ובאו ללובלין, ולקחו עמם מזון על דרכם מיני טיגון מאכלים שאינם נמצאים רק בארץ ישראל. והיו מכוסים אצלם לשמור חומם. הענן בא סמוך לבית הכנסת שבו התפלל המארשל, והם נכנסו לבית הכנסת לבושים בבגדיהם, בגדי ספרדים על פי מנהג ארץ ישראל. פלו אנשי בית המדרש על תמונתם ופרצופם ולבושיהם. אך יען באו בית התפילה לא דיברו מאומה. אחר תפילה בלחש המתין השליח ציבור, עד שסיים המארשל הקדוש. אמנם פעם הזה העריך המארשל בתפילה בלחש יותר מכל התפילות, עד אשר תמו על זה אנשי בית המדרש. ואמרו האורחים, אם חושב אדם ב-18 על דבר מטלטלים של סוס, ידוע אין צריך להמתין עליו. ואמרו זה בלשון הקודש. ונעשה רעש גדול כי רצו לאנוש אותם שדיברו שרה על הרב. אמנם להצלחתם, להצלתם זה צריך להיות, עשה המארשל 3 פסיעות, ואחר כך חזר פניו והביט על הרעש ועל האנשים, ומילא התחיל החזן לומר תפילה בקול רם, נשקט הרעש, ועד אחר התפילה לא דיברו בזה. ונבאר דבר פלא הזה, מה קרה שם? כי אצל המארשל היה נהוג שבכל תפילה שהיה בא לברכת השיבה שופטינו כבראשונה, היה מעלה אז על מוחו את כל הדין תורה שפסק בין תפילה לתפילה, אולי טעה באיזה דין. ובפעם זה היה קודם תפילה זו, דין תורה על אותם כלים של הסוס. ונדמה לו שטעה, אבל כן נעלה במוחו. כל סוגיות השס ופשה ושיטות הפוסקים, ועלה לו בהגיעה עצומה להחזיק בפסקו, ועל כן אמרו מה שאמרו. זאת אומרת שהם קראו את המחשבה שלו, רבי חיים ויטל, רבי ישראל סרוג. עכשיו, איך התחיל בכלל העניין, איך התחיל, אז לא היה וואטסאפ, ולא היה טלפון, ולא פלאפון, איך בכלל התחיל העניין, המחלוקת של המארשל על האריזל. אז איך התחילה, המחלוקת? הסיפר הרב שפרין את הסיפור הבא. הכל התחיל מפסק הלכה שהאריזל כביכול פסק שלא כהלכה, ומזה המארשל כאילו התחיל לא להחזיק ממנו. אז היה גביר גדול בפולין, שהוא עשה שידוך לביתו עם בן זוגה ממצרים. אז השידוך היה הקלה מפולין, החתן ממצרים. ונתן מואר לביתו 100,000 סלעים, משהו סכום עצום. ולא הגיעה שנה שנייה עד שמתה ביתו, נשאר המואר ביד הבעל. היא נפטרה בשנה הראשונה, ואחרי שיש תקנה, שם בשנה הראשונה היא מתה בלא בנים, אין הבעל יורש את אשתו, אלא האבא שלה. אבל התקנה הזאת היא רק באשכנז, לא בספרד.
על כן נסע האב של הבת למצרים לקבל הנדן שלו, ולקח ניירות מסתמה מכל גדולי הרבנים, וגם מהמרשל, שזה ההלכה, שהוא צריך, זה ההלכה. הנה, את זה אנחנו מספרים. אריזה לא טעה. את זה אנחנו מספרים. אריזה לא טעה, אבל תכף תראו. המרשל חשב שאריזה לא טעה, אבל זה, הוא לא טעה, תכף תשמעו את הסיפור. וגם המרשל כתב שמתקנת רבנו תם, מבעלי התוספות, הנכד של רשי, ששנה ראשונה יורש אבי הקלה את ביתו, שנה ראשונה אבא יורש, לא, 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 לא החתן. הוא בא למצרים ושם לא חשו על תקנת רבנו תם, כי הם ספרדים. כל התקנה הזאת תפסה רק באשכנז, היא לא תפסה במצרים, לא פסקו ככה. על כן יעצו לו שירצה לדון אצל האריזל. שהאריזל חותם את עצמו אשכנזי, אז אם הוא אשכנזי, אז הוא יפסוק לפי אשכנזי. וגם חתנו היה גם אשכנזי, ושם נכתב הכתובה, רק כך נסע לגור במצרים. באו לארי, ולא רצה לקבל את הדין תורה, לא רצה להיות דיין בדין תורה הזה. ונתרצו ואמר הארי שלא איתו לאב המאות. הארי זה אמר לאבא של הבת שלו, של הקלה שנפטרה, אתן לך עצה, אל תיקח את הכסף חזרה, למרות שזה סכום עצום, 100,000. ורק יישאר אצל החתן ונסעב לפולין בפחי נפש. קודם נסיעתו אמר לו, אף כי נתרציתי על פסק שלכם, אף שלא על פי דין תורה באשכנז. עם כל זה, מה אגיד לרבנים ששלחוני? מה אני אגיד לרבנים שאמרו שההלכה היא שאני צריך לקבל את הכסף על פי אשכנז? אמר לו, אמור להם שאמרתי שכן כתוב בתורה, ואלה המשפטים. תגיד להם שאמרתי ואלה המשפטים. הוא בא וסיפר מהמעשה הזה, וצירף המערשל גם עניין מגלה פנים בתורה שלו כהלכה. מה זה שייך ואלה המשפטים? אז מי שיודע, בזוהר הקדוש כתוב, ואלה המשפטים דה רזה דה גלגולה. זה הסוד של הגלגולים. כאשר באו, אז כבר קיבלתם את התשובה, אבל תכף תראו את הסיפור. כאשר באו השלוחים, אמרו לו ששמעו מאריזה שבמשך 20 שנה מקודם נסעו שני אנשים ביחד על ספינה, ונסעו ממקום פלוני מכל פלוני, שם האחד כך, וכך בשם השני כך וכך. והיה אצל האחד הרבה כסף וזהב, עמדו עמדו, ולשני לא היה לו. נתן הלוואה למאן דלתלה, כשיבואו לביתו ימסור לו. המלווה לא בא חזרה, והלווה לא היה לו למי למסור ונשארו אצלו. שניים נסו, הוא הלווה לו כסף, וכשלא יודעים מה קרה לו לזה שלווה את הכסף, והוא בא להחזיר את הכסף, אין למי להחזיר. ומתו שניהם וטבעו אותם לדין המלווה תובע מאותה ואינו רוצה למחול. הם כבר בעולם האמת, לא רוצה למחול על הכסף שלו. והלווה טוען, מה היה לי לעשות אחרי שלא היה לי למי לתן? מה אתם רוצים? הלכתי להחזיר, אין, הוא איננו, למי אני אחזיר? הוא איננו. ופסקו, סיפרת לכם את הסיפור הזה בשיעור על הגלגולים, ופסקו הבית דין של מעלה, שהלווה יבוא בגלגול נקבה, אז הנה רואים, מישהו שהיה גבר יכול לבוא בתור אישה, והמלווה בגלגול זכר, וינסו זה לזה, ואותו הסכום עם הרווחים תיתן הנקבה לזכר, הקלה לחתן, נדן, ואחר כך תעמוד תוך שנה במצרים, במקום שלא פשטה תקנת רבנו תם, אז הנה אריזה לא טעה, וישאר אותו הסכום אצל החתן, וגם החתן לא יאריך ימים, כי רק בא לעולם לקבל החוב שהיה מגיע לו מהלווה. ופירוש משפטים הוא, כי על תיבת משפטים בתרגום דיניה, ופתח אליהו משפט, אי רחמה ובזוהר, דה רזה דה גלגוליה, דה זה סוד הגלגולים. שלכאורה אינו מובן, שלוש פירושים הסותרים זה את זה, ומעשה זהו,
מובן כי המשפט בבית דין של מעלה הוא דין, אמנם עם כל זה יש רחמים על ידי גלגול. ואמר המהרש"ל, לא הדין הוא היפוך מזה. אמרו לו, ומה לו לעשות אחרי שהוא רואה הדבר כמו שהוא אמר להם? ומה יעשו אותם שאינם רואים? השיבו לו שלמעלה מסובבים, שדינים כאלה יבואו רק לעיני הרואים. שאם יש כזה דבר, אם יש כזה דבר, אז מסובבים משמיים כשהדיין יראה את הסיבה. ואז אפילו שהדין נראה מעוות, זה סוד הגלגולים. עכשיו בואו תראו את הכוח של המהרש"ל. בואו תראו את הכוח של המהרש"ל. סיפור נוסף לאלה שרוצים לעקוב אחרינו, עמוד 271 בנפלאות הצדיקים. רבנו, גאון הצדיק רבי ישראל אברהם שטיין, סיפר על הגאון רבי מאיר שפירא, ראש ישיבת חכמי לובלין, שביקר פעם בספרייה של הרב הקדוש בעל עברי אמת מגור. שהיה אחת הספריות היהודיות הכי ענקיות בעולם, שהכיל המון כתבים עתיקים ובעלי ערך, ושם ראה כתב יד עתיק, פנקס הקהילה בלובלין. אגרם שפירא שכיהן כרב העיר, התעניין בפנקס ומצא שם דבר מדהים. המהרש"ל, רבנו שלמה לוריא, שכיהן כאב בית דין לובלין, כתב בפנקס מעשה נפלא שהיה עמו. ומעשה שהיה כך היה. אישה אחת מתושבי לובלין עבד לה בעלה, ורב העיר גדול הדור המהרש"ל חתר לחפש לה היתר, לשחררה מכבלי העיגון, שלא תהיה עגונה. כמה מגדולי התורה דאז חלקו על דבריו, וערערו על ההיתר וקבעו את דינה כאשת איש. האישה קיבלה את דת מרא דאתרא המהרש"ל והתחננה על סמך היתרו, והתחתנה על סמך היתרו. ואחר שהתחתנה קרה מקרה מעציב ומעורר תמיהה. בעלה החדש הבריא והצעיר מת פתאום מיד אחרי החתונה בדרך הביתה. התחתנו, ועכשיו הם הולכים הביתה, והחתן החדש מת, ותאום כל העיר, והייתה כמרקחה, ותומכי הרבנים עזרים נפנפו בזה כאות מן השמיים על צדקת דרכם, וכי המהרש"ל טעה חס ושלום, בהוראתו, ומן השמיים מנעו מהבעל מלהיכשל, זאת אומרת, היות והבעל שלה חי, אז אסור לה להתחתן, והמהרש"ל התיר לה להתחתן. הדבר נגע לליבו של המהרש"ל הקדוש, ידע בביטחון כי יפה אורה כדת וכדין, קרא אליו את ראש החבר'ה קדישה, ואמר לו שילך לבית העלמין, ולקח קלף שהוקצה לדבר שבקדושה, כמו מזוזה, וכתב עליה המהרש"ל הנוסח המצמרר המפליא הבא, לכבוד ידידי מלאך מתת, למדנו עליו על מלאך מתת, ראש מטיפתא דרקיה, וכותב בה את כל אשר קרא ומסיים, היות שתורה לא בשמיים הוא, ואני פוסק בכוח התורה שהיא מותרת, וכך אני גוזר עליך המלאך להחיות את פלוני הנפטר. וחותם ידידך שלמה. וכך הווה, שמה שלח על הקבר, ומיד קם לתחייה היהודי הנעל, ולתדמת כולם חזר הביתה חי ושלם. אולם האישה שראתה אותו מת, הייתה נתונה תחת רגש חזק של פחד וחוסר ביטחון, ופחדה להמשיך לגור איתו. וכתב המהרש"ל, על כן התפללתי להשם יתברך, שישכח כל המעשה וישתקעו הדברים, וכך הווה.
וכל אנשי העיר, כולל האישה, שכחו את כל הסיפור שהוא מת, והתנהגו אליו בטבעיות כמקודם. המהרש"ל מסיים את התיאור בפנקסו וכותב, כתבתי את כל זה לזיכרון דברים כדי שלא תשכח, ויהי לזיכרון וגדול אות האחרון של השכחה יותר מהראשון. סיפור אחרון על המהרש"ל, אם אתם רוצים לראות יותר מזה, אז יש לכם את הספר שלנו, ומי שאין לו יכול לבוא לקבל אותו, נפלאות הנשיאים, יש לו פרק שלם על המהרש"ל, היום זה ההילולה שלו, ובואו נספר לכם דבר פלא, השתבח שמו לעד. הקדוש ברוך הוא זיכה אותי להיות צאצא של המהרש"ל, והיום זה ההילולה שלו, וזה בדיוק יום ההולדת, השתבח שמו לעד, של שתי נכדות שלנו, שההפרש ביניהם הוא דקה בין שתי הנכדות. דקה ושנתיים. אחת נולדה, ושנתיים אחריה נולדה עוד מישהי. שנתיים אחרי זה, דקה הפרש. בהילולה של הסבא, סבא רבא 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 שלהם. רבנו שלמה לוריא המהרש"ל, הקדוש זצ"ל כתב בהקדמת ספרו ים של שלמה זה לשונו. פעם אחד בא לידי נר של מצווה, כאילו הראו לי מן השמיים, נתנו לי אור מנה ואמיץ כוח מרקיע, פתחו לי שערי אורה. וכתב על זה בעל ספר קו הישר, פרק צדיק זין, שמעתי פי מורי על פי הקבלה שהעניין הוא כך. כשהיה רבי שלמה לוריא זצ"ל לומד וחיבר הספרים ים של שלמה, הראה לו שהיה לו נר קטן ודולק לפניו. והיה זמן קרוב להיקבות, והיה דולה כמה שעות יותר משלושה וארבע נרות שלמים, וזה העידו עליו תלמידו ונכדו, וזה שונה, בעל הנס הכיר בנרו ובניסו השם עמו. וזה הראה לגאון נס ממש כנס של שמן הקודש ובתלוחית הקודש בבית המקדש, זכותו יעמוד לנו אשרי לו ואשרי יולדתו. עד כאן על המהרש"ל. נעצור את ההקלטה ונתחיל ההקלטה מחדש.